מזמור שירו לאדוני, שיר חדש, כי נפלאות עשה, הושיע לו ימינו וזרוע קודשו. הודיע אדוני ישועתו, לעיני הגויים גילה צדקתו. זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ את ישועת אלוהינו. הריעו לאדוני כל הארץ, פצחו ורננו וזמרו. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירעם הים ומלואו, תבל ויושביה. נהרות ימחאו חם, יחד הרים ירננו, לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ. לשפוט תבל בין צדק ועמים במישרים. תפילה למשה איש האלוהים אדוני, מעון אתה היית לנו בדור ודור. בטרם ערים יולדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם אתה אל. תשב אנוש עד דקה ותאמר שובו בני אדם, כי 1000 שנים בעיניך כיום אתמול כי יעבור, ואשמורה בלילה. זרמתם שינה יהיו, בבוקר כחציר יחלוף, בבוקר יציץ וחלף, לערב ימולל ויבש. כי חלינו באפיך ובחמתך נבעלנו, שתה עוונותינו לנגדך, עלומנו למור פניך. ככל ימינו פנו בעברתך, כילינו שננו כמו עגל. ימי שנותינו בהם 70 שנה, ואם מגבורות 80 שנה. לרובם עמל ועוול, כי גס חיש ונעופה. מי יודע עוזבך וכיראתך עברתך, למנות ימינו כנודע ונביא לבב חוכמה. שוב אדוני עד מתי וינחם על עבדיך, סבענו בבוקר חזיך, ונרננה ונשמחה בכל ימינו. שמחנו כי מוטעין איתנו שנות ראינו רעה. יראה לעבדיך פעולך ודרך על ביניהם, וינועם אדוני אלוהינו עלינו. מעשה ידינו כוננה עלינו, ומעשה ידינו כוננהו. לדוד מזמור חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה. אשכילה בדרך תמים, מתי תבוא אליי אתהלך בתום לבבי בקרב ביתי. לא אשית לנגד עיניי דבר בליעל, עשו סיפים שנאתי לא ידבק בי. לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע. מלושני בסתר רעהו אותו עצמית, גבה עיניי מורחב לבב אותו לא אוכל. עיניי בנאמני ארץ לשבת עמדי, הולך בדרך תמים הוא ישרתני. לא ישב בקרב ביתי עושה רמיה, דובר שקרים לא ייכון לנגד עיניי. לבקרים עצמית כל רשעי ארץ, לאחרית בעיר אדוני כל פועלי אבן. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוז יתזר. אבתיקון תבל בל תימות,
נכון כיסאך מאז מעולם אתה. נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות עולם, יישאו נהרות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משבר הים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים.